כי הוא פסיכולוג. אתה יודע הרי שיגאל ידין בשעתו מצא בחפירות שלו, הוא מצא מי היה קין בהבל. אחד היה היסטוריון, השני היה פסיכולוג. רק הוא לא ידע מי היה מי. תראה, אני היסטוריון, להיסטוריונים יש קושי עצום לנבא את העבר. כשאתה פונה להם לנבא את העתיד, הם חסרי אונים לגמרי, הופלס. אני לא יודע מה יקרה מחר בבוקר. אני אפילו לא יודע מה יהיו התוצאות של הבחירות בצרפת. אז אתה שואל ממני, מה יהיה זיכרון השואה בעוד 5-10 שנים? התשובה האמיתית היא, אין לי מושג ירוק. אבל אם זה ילך כפי שזה הלך עד עכשיו, וזה לא ילך כמו שזה הלך עד עכשיו, כי יהיו דברים שאנחנו לא צופים אותם. אבל אם זה ילך ככה, הזיכרון יגבר. ואם היהודים ירצו לשכוח, הלא יהודים יזכירו להם את זה. כך אני חושב. אז יכול להיות שאני לגמרי טועה. זה לא פעם ראשונה שאני אתאה בדברים כאלה, כן? אז אני חושב שהשואה היא הרצח העם הקיצוני ביותר בכל רציחות העם בהיסטוריה האנושית. אבל היא רצח עם. כמו רציחות עם אחרות, רק הרבה יותר קיצונית, ויש סיבות לזה. עכשיו, זה לעצמו סיבה מצוינת לחשוב שהזיכרון הזה הוא יפרנס, במרכאות כפולות, את המחקר, את הידע, את הספרות, את התיאטרון, את המוזיקה, את כל הפעילות האנושית. שהיא הולכת ומתגברת סביב השואה. אתה היית יכול לחשוב, זה נגמר ב-45, טוב, זה לא נגמר ב-45, אבל נניח, כן? ושזה לאט לאט יפוק, כמו כל הדברים. לא, זה מתגבר. זה מתגבר, וזה בניגוד בעצם לכל התחזיות. ואני לא רואה לזה סוף, כרגע. שתי שאלות קצרות ברשותך. א', האם נודע לבעלות הברית לפני תום המלחמה על קיום ועידת ואנזה? ושאלה שנייה, משתמע מדבריך, ותקן אותי אם אני טועה, שחלק גדול מנרטיב שמועבר על ידי מוזיאון יד ושם לגבי היכולת של בעלות הברית להתערב באופן צבאי למען הצלת יהודי אירופה, חלק גדול מן הנרטיב הזה פשוט אינו מדויק. שתי שאלות יש לו. אחד, תקן אותי אם אני טועה, כן? האם בעלות הברית ידעו לקראת סוף המלחמה על ועידת ואנזה? והשאלה השנייה שלא קשורה לזה, האם מתרשם דני, שהמידע במוזיאון יד ושם, מוזיאון ההיסטוריה של יד ושם בנושא הזה, נכון? הוא... לגבי היכולת של בעלות הברית להתערב ולהשיג משהו, הוא... המידע שם לא נכון, לא מדויק. השאלה הראשונה זה פשוט מאוד, הם לא ידעו. זה יתברר רק אחרי סוף המלחמה. אבל זה מפגש של... בירוקרטים נאציים, לבצע משהו שכבר הוחלט עליו. השאלה השנייה היא הרבה יותר מסובכת, כי הנהלת יד ושם החליטה לא לעסוק בכל הנושא הזה של העולם החיצוני. פה ושם אזכור שהיה הכרחי. מה שכתוב שם על אושוויץ זה דבר פשוט מאוד, זה שלא הפציצו. זה נכון, אף אחד לא מתמקח עם זה. ושבשלב מסוים יכלו להפציץ על זה גם כן אין ביקוח. זאת
לא יודע, לא חושב שהמידע הוא לא נכון. הוחלט, בניגוד לדעתי דרך אגב, שהמוזיאון לא יעסוק בזה. ואני חושב שהנהלת המוזיאון צדקה ואני טעיתי. אני חושב שהמוזיאון כמו שהוא עכשיו, הוא מרוכז סביב לנושא מסוים. הוא לא יכול לטפל בכל. ובמקום להתפשט על כל המרחב הזה, הוא עצום, אז הם התרכזו בדברים מסוימים, ואני חושב שטוב עשו כך. כן, יעקב. אתה עשית, הזכרת גם קשיים ברצח עם שהיו לא רק נגד יהודים במהלך ההיסטוריה. ורציתי לשאול, האם מאז מלחמת העולם השנייה עד היום, האם אתה רואה שהעולם התנהג נכון יותר כלפי קשיים אחרים שהיו בעולם עד היום? האמת היא שאני לא בטוח. אני לא בטוח, כי מצד אחד רציחות העם נמשכות. אתה גם צריך לבדוק מה בדיוק אתה מתכוון כשאתה אומר רצח עם. כי הלוא יש ויכוח עצום על העניין הזה. אבל נניח שאנחנו נסכים על ההגדרה כזאת או אחרת, כן? אז אין ספק שרציחות עם כאלה נמשכות כל העת. הם נמשכו גם לפני זה. בכל ההיסטוריה האנושית. המין האנושי הוא בין בערך 200 אלף שנה. אנחנו כולנו ילידי מזרח אפריקה בסופו של דבר. הצבע, האור וצורת הגוף וכו', אלה הן תופעות משניות. אם היום ראש שבט מפפואה ניו גיני יתחתן עם פרופסורית מהארוורד, הילדים שלהם יהיו ילדים בריאים, אנחנו גזע אחד. בכל התקופה הזאת יש רציחות של קבוצות נגד קבוצות. עכשיו, המודעות לרציחות האלה, אני חושב שהיא גברה. אז זאת הדעה האישית שלי. מאז 45, יש ניסיונות, לפחות ניסיונות, להבין ולפעול. יש למשל עכשיו, אני מעורב בזה קצת, יש עכשיו ניסיונות של מספר מדינות, ממשלות בעולם, ליצור איזושהי הסכמה, איזשהו קונצנזוס פוליטי, מבוסס דרך אגב על ניסיון השואה, במפורש, שייצור אולי איזשהו גוש של מדינות שילחצו על מועצת הביטחון, או יותר נכון על המעצמות הגדולות, להימנע מרציחות ולפעול להפסקתן או למניעתן. זה תהליך ארוך, אם הוא יצליח זה ייקח הרבה זמן, אבל אם לתת לך דוגמה, בשנה שעברה במרץ התקיימה במנילה בפיליפינים ועידה של 53 ממשלות. 53 ממשלות, והם לא הקימו כי זה כבר היה קיים, אבל פיתחו גוף בינלאומי שנקרא גאמק, Global Action Against Mass Atrocity Crimes, גאמק, שיש לו עכשיו מטה של מספר מדינות שמנסה לפתח תוכנית וכן הלאה. כלומר, יש ניסיונות, שום פעם אני לא יודע אם זה יצליח, אבל ברור לגמרי שכל ניסיון כזה הוא מוכרח להיות תשלובת בין מחקר מדעי לבין פעולה פוליטית. אחד בלי השני זה לא עובד. אני לא חסיד גדול של נאומים מוסריים גדולים. לא של דסמונד טוטו, לא של ידידי המנוח אלי ויזל, ולא של מישהו אחר, ולא של האפיפיור, זה לא עובד. אני עוד לא ראיתי אף בן אדם אחד שחייב ניסול כתוצאה מנאום מוסרי. אם אתה נואם רק נאום מוסרי, אתה טיפש.
אבל אם אתה עובד רק על הפוליטיקה, אתה מנוול. אז אני חושב שהצשלובת של שני הדברים האלה, מוסר כבסיס, ופעולה פוליטית כפעולה פוליטית, זה הדבר הכי. אני כתבתי איזה מטבע לשון שיש עליה ויכוח בין החוגים האלה שעוסקים בזה, כן, אני אגיד את זה באנגלית. Morally based political cynicism. יש, וזה לא ויכוח סתם, זה חברים רציניים מאוד בעד ונגד השימוש בדבר הזה. אבל ברור לגמרי שאנחנו מוכרחים לצאת מן הבלבלה, כן? וזה מצד אחד. אבל על בסיס מוסרי, כי בלי בסיס מוסרי זה לא יעבוד. זה לא עובד, כי בשביל מה אתה עושה את זה? והבסיס המוסרי הוא הגנה על חיי אדם. תשובה ארוכה לשאלה קצרה.